יש משפט ידוע שאומר, זה לא כל כך חשוב כמה כסף אתה מרוויח, יותר חשוב על כמה כסף אתה מצליח לשמור. וזה כל כך נכון. בפעמים אנשים יש להם סוג של חור בדלי. לאחרונה ישבתי עם לקוח, זמר מצוין, יוצר, ממש פוטנציאל באמת גדול, והבעיה שהוא פשוט לא מתנהל נכון כלכלית, והוא במצב שפשוט מה שהוא מרוויח, פשוט הוא לא רואה אפילו את הכסף. זה הולך לתשלומים ודברים והתחייבויות, הוא פשוט הוא רוצה לשתות קפה עם חברה שלו לפעמים והאשראי לא עובר. וישבנו וקצת עזרתי לו קצת לעשות הסתכלות על העניין, עשיתי הסתכלות כלכלית. ומה שראינו שיש לבחור הוצאות רכב שהוא רכש בתשלומים, שרק ההוצאות רכב הם 1,500 שקל בחודש, ויש לי רכב חדש וזה, אז חייבים גם ביטוחים יקרים, ביטוח מקיף וזה, שזה עוד איזה 400 שקלים בחודש, זה עוד לפני שדיברנו בכלל על הוצאות של דלק. שגם האוטו זה שוטה לו מהדלק. ואז מה שקורה, שאני לא מגזים, חצי מהמשכורת שלו, שהיא לא כל כך גבוהה, שזה כבר בעיה אחרת, אבל חצי מהמשכורת שלו, היא פשוט הולכת על הרכב. זה לא יאמן. הבן אדם עובד 15 יום בחודש, מתוך החודש השלם הוא עובד 15 יום שישלם על הרכב. והדבר הראשון שאמרתי לו, אמרתי לו, תגיד לי, אם עכשיו אתה בעצם, הוא שתתתי אותו כמה עולה הרכב, הוא אמר לי, באזור ה... קניתי אותו, השווי שלו היה בסביבות 160 אלף שקל. אמרתי לו, אם אתה עכשיו היית מוכר אותו, כמה שווה עכשיו? אמר לי, בסביבות 120. אמרתי לו, כמה שווה עוד נגיד 3 שנים, 4 שנים, שסיים את התשלומים? הוא אמר לי, 100. אמרתי לו, תראה, אם אתה עכשיו, נגיד, משאיר את האוטו אצלך, ממשיך לחיות בדוח עקוד 5 שנים, 4 שנים, ומפסיד, בלי קשר לזה שכל חודש שילמת המון על ההחזקה, בלי קשר, הפסדת עוד איזה 50 אלף שקל, כאילו זרקת אותם לפח. מה שיצאתי לו לעשות, זה לבקור את האוטו, לבקור את הרכב, לקבל 120 אלף שקל שהוא שווה כעת, לקנות רכב במשהו כמו 40 אלף שקל מקסימום, ויש לא מעט רכבים ממש טובים בתקציבים האלה, ובלי הוצאות חודשיות על החזקה. בלי שום 1,500 שקל בחודש שאוכלים לו את המשכורת. וזו דוגמה קטנה של התנהלות נכונה יותר בכסף. ויש עוד המון דברים שאפשר לרכוש יד שנייה ולחסוך המון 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 כסף. בריהוט לדוגמה, המון דברים בריהוט אפשר להשיג ביד שנייה במחירים מצחיקים שהם אפילו פחות משליש ממה שזה היה עולה חדש. יש המון דברים, יש דברים שעדיף לקנות חדש, אבל יש המון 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 דברים שזה פשוט... שזה פשוט חבל על הכסף לקנות חדש, וביד שנייה אתם חוסכים בין 50% ל-80% מהערך של הדבר הזה. וטיפ קטן בהתנהלות על כסף. ללמוד לשמור על הכסף זה אלמנט מאוד מאוד חשוב בדרך להצלחה, שיהיה לנו כסף לעשות את מה שאנחנו רוצים, להתקדם ולא להיתקע. במפגש הקרוב אנחנו נרחיב על זה ונדבר על זה, על שיטות בדוקות ומועילות, איך לשמור על הכסף שלכם, שיהיה לכם יותר כסף בבנק ותוכלו לעשות יותר דברים מועילים איתו, יותר מוזיקה, יותר הצלחה ופחות לחץ כלכלי. אז אני מחכה לכם. נתראה.